ועדת שקד לשוויון בנטל תמליץ להכיר בשליחותם של צעירי חב"ד בחו"ל כשירות לאומי. יוזם ההצעה, חבר הכנסת אלעזר שטרן מהתנועה והרב אורי רגב מעמותת חידוש לחופש דת ושוויון, הם עורכינו לנושא זה. אז בוא נתחיל קודם איתך, אלעזר. איך קפץ עליך הרעיון הזה? דוגרי. כן. קפץ עליי כבר לפני שנתיים, עוד כשהייתי בקרן לרווחת נפגעי השואה. ראיתי, פגשתי שליחי חב"ד בכל מיני מקומות בעולם. ראיתי את ההקרבה שהם עושים, את הבית שהם משמשים לישראלים, את המקומות, את המקלט שהם אוהבים במקרה של מישהו הולך לאיבוד, מישהו, את האירועים שהם עושים ל-200, 300, 400, 500. אתה ליל סדר, שאתה מדבר. גם לילה סדר, ימי זיכרון, ימי עצמאות, גם דתיים. יום עצמאות חב"ד לא מציינת. אבל שם כן. לא משנה, או שהם ידוע. הפעילות שלהם ידוע. הפעילות שלהם, אין שם פעילות של מיסיונריות, מה שקורה פה בארץ בכל מיני מקומות. על ידם, מה שקורה על ידי חב"ד בארץ. על ידי חב"ד, וחלק מהמקומות. אני מכוון להחזרה ליהדות, אבל יש שם, יושבים ליד השולחנות שלהם דתיים, חילונים, רפורמים, קונסרבטיבים, אורתודוקסים, מה שאתם לא שואלים שם שאלות, רוצים. זה נכון. אלעזר, אבל אתה בתור ראש אכ"א לשעבר, כן. הרי נציגי צה"ל כל כך התנגדו לסיפור הזה בדיון, כיוון שהם אמרו שא' זה קומבינה, ב' חב"ד היא תנועה פוליטית פר אקסלנס, מיסיונרית, קלריקלית, התייצבה בגלוי לימינו של בנימין נתניהו, באותו קמפיין נתניהו טוב ליהודים של גוטניק ב-96, דפקו לפרס את התרגיל המסריח ב-1990. כלומר, אתה נותן פה, מכניס ללב הממלכתיות, לשירות הלאומי, תנועה שהיא גם מיסיונרית, גם מצד מאוד ברור של המפה. א', אני חושב שמה שעכשיו אמרת זה סריה של טעויות שחב"ד מכירים בזה שהם עשו טעויות קשות בהקשרים האלה. עכשיו, אני אולי נשים את זה קודם על השולחן, ברור לכם שאף אחד מחב"ד לא יצביע לתנועה, לא משנה מה נעשה. אני חושב שצריך... חכה. אני חושב שכיוון שאני לדוגמה מאמין בפתרון של שתי מדינות לשני עמים, שם לא, אז בוא נלך עם זה... לא חושדים בך על הרקע הזה. לכן שאלתי אותך איך זה קפץ לך. אז אני אגיד איך זה קפץ. זה קפץ לי באמת, אנחנו מנסים כל הזמן לקרב. כל הרעיון של השירות האזרחי, לשמחתי התקבלה גם ההסתייגות שלי שיקרא לו לאומי. בואו נסתכל עכשיו האם אנחנו רוצים לקחת כמה שיותר מהחרדים לכל מיני משימות. עכשיו, הצבא מתנגד, הצבא התנגד גם כשאני הכנסתי לצבא את פרויקט מהחצם, אמרו לא בשביל זה יש צבא. היום חיים מזה 500 אנשים, בפרקליטות יגידו אלעזר שטרן, מה אתם אומרים עליו היום? יגידו אוהב בננות, בדק זה עובר בסורגים. עכשיו זאת משוגע. לא משוגע. אני חושב שהצבא הגנה לישראל, כשלוקח אנשים לשרת שנתיים ושלוש באמצע החיים שלהם, יש לו גם משימות חברתיות עד כמה שרלוונטי לצבא. אין בעיה, אבל למה חב"ד בחו"ל? למה אתה ניקח את החבר'ה של חיליק מגנוס שמחלצים אנשים? בוא לא נשאל אותו את זה, בוא נשמע. אני אגיד רק משפט אחד. תקרא להם גם שירות לאומי. אנחנו מדינה של העם היהודי. פעם הייתה אחריות שהם משם נותנים לנו כסף. חלק מהמטרות שלנו, כשהעם היהודי לצערנו הולך ונעלם, הוא בטח לא גדל, זה לתפוס גם סוג של אחריות כלפי מה שקורה מחוץ לגבולות הארץ. הרב אורי רגב מעמותת חידוש. למה לא? קודם כל, אין לי ספק שכוונותיו של אלעזר טובות. ואנחנו ידידים... אתה יכול לגלות, אתה יכול לגלות. לא ספק. אבל כאן נדמה לי נחצה קו שאותו מדינת ישראל לא יכולה לחצות. ללא ספק, בהגדרתה חב"ד, לרבות בתי חב"ד והקמתם של בתי חב"ד, נועדו למטרה מיסיונרית. הם גם עוזרים והם גם עושים את כל הדברים הנפלאים האלה, וביסודו של דבר הם הוקמו כדי לקדם את תפיסת עולמה של חב"ד וכדי לקדם את היהדות על פי הבנתה ברבים. ואין ספק שהמקומות האלה תורמים לכך. עכשיו, מה שעוד ברור הוא שאולי הם מצטערים על נתניהו טוב ליהודים וכולי, אבל רק לפני שנתיים, הרי זכור לנו מה שקרה עם הרב שמעון רוזנברג, שהוזמן להדליק את המשואה בהר הרצל, והנה רבני חב"ד יצאו בגלוי ואמרו הדבר הזה איום ונורא, אסור שזה יעשה בשם שלוחי חב"ד, שלוחי חב"ד שבחוץ לארץ. הוא הדליק משום או ש... משום הוא הגדליק וביזה את המעמד בכך שגם במעמד הזה הוא לא סיים כפי שמסיימים כל המוזמנים למעמד הזה המקודש לתפארת מדינת ישראל, אלא לתפארת מדינת ארץ ישראל. לדידם, ראה, לוח השנה של חב"ד אינו כולל את יום העצמאות.
הידיעה שמסופרת בסיפורי חב"ד. הרבי קיבל מתנה של לוח שנה, מחק בעצמו את יום העצמאות. הוא מתאר את מדינת ישראל כפשע שאירע בה' באייר תש"ח. כחשקת הגלות כפול ומרובה. קראת את הספר שלו, לא מכיר דבר כזה. אז על העובדות, קודם כל, אתן לך את התיעוד. אני גם קראתי תיעוד. אז התיעוד, התיעוד איש עוד לא... תרם דבר. לא, לא, התיעוד הוא מחב"ד. את התיעוד הזה איש לא הכחיש. ולכן נדמה לי שעבור מדינת ישראל לא יהיה זה לתפארתה של המדינה אם דווקא חב"ד תקבל את ההיתר, לקבל כוח אדם חינם, במקום... אני לא יודע, הצעה שלך היא לקרוא לחב"ד. בוא ניתן לו... במקום שירות צבאי לקבל את שירות אזרחי, לכיוון... בוא, אנחנו לא נפריע. אנחנו לא נפריע. אנחנו נצא ונחזור עוד רבע שעה. ששני יהודים רבים, אל תפריע. לא. אוקיי, אנחנו לא נפריע. אני אגיד כמה דברים כאן. קודם כל, שאלה אם אנחנו עכשיו אומרים, אוקיי, זה המצב, עכשיו שילכו... אני חושב שכל הרעיון הזה של ועדת שקד, הוא בא איך מכניסים את החרדים לתוך החברה. וגם בהיבט הזה, אם עכשיו שליחי חב"ד שהם שם, יעברו חודש הכשרה של משרד החוץ ומגן דוד אדום, וכשהם שם מייצגים אותנו באותם מקומות... אנחנו נפקח על התכנים שלהם שם? אתה שואל אותי? בבית חב"ד בנפאל? בקטמנדו? בליל הסדר? איפה שיהיה... בסדר, אני לא חושד בליל הסדר, אני הייתי במקומות האלה. הלוואי, ודרך אגב, אני גם לא פוחד מקירוב ליהדות, שלא נתבלבל. אני מעדיף בחור יהודי שבמקום שהוא חוזר עם איזה קאט באודו ועם איזה סרבל לא יודע מה, יחזור לפה עם יהודי, עם שורשים יהודים חזקים יותר. וגם הקירוב ליהדות, אם הוא לא כפעולה מיסיונרית, אם הוא שומר על האזיקה, ודרך אגב, באותם מקומות יש גם יהודים שחיים ממילא. וחב"ד על פניו זה סוג של עוגן בשבילם, גם בהקשר הזה. ואני אגלה לכם עוד משהו, מדינת ישראל שולחת כל שנה לפחות 135 בנות כשירות לאומי לחוץ לארץ. מישהו בדק את התכנים הפוליטיים שלהם, במה הם מאמינים? אתם יודעים מה מלמדים היום בישיבות בארץ, למה מצביעים שמה? אין שמה עמדות פוליטיות? אפשר לנחש, כן. צריך, אני, משפט אחרון. איך לא? אני למדתי בחיים שלי. למה רק להפוך אותם לשליחי מדינת ישראל, כמו שאתה אומר? למה לא לתקצב אותם? שני דברים אני אגיד. א', צריך לומר, אנחנו מגבילים את המספר שלהם ל-100. בהקשר הזה. זה לא יהיה תופעה. 100 בשנה? כן. 100 שליחים בשנה? כן, גם הם לא צריכים יותר, בגלל שהיותר מבוגרים, אנחנו לא מדברים עליהם, נכון. זה דבר אחד. שניים, זה לא רק חב"ד. נכון? שמי שיכול לעמוד בתנאים שיש בחוק היום זה חב"ד. עכשיו אתם שואלים אותי למה לא לתקצב אותם? לפחות הביטחון שלהם, אני חושב שמדינת ישראל, הקרן לידידות היום מתקצבת את הביטחון שלהם. אתם שואלים אותי, למה כשהם מהווים הרי יעד לטרור? בגלל מה ש... ראינו את הפיגוע במומבאי, אבל אז למה צה"ל חסם אותם מלהיכנס לבסיסי צה"ל? אתה רואה את הקהילה... אתה רואה את הקהילה החרדית תומכת בזה? אני חושב שאנחנו מתקדמים עם הדוגרי. הרי, תראו, אני על האוטו שלי... החרדית תתמוך בזה שתהפוך את החבדניקים לשירות לאומי? למה אני צריך לשאול אותם? לא, כי אתה רוצה גם אותם. אני מאמין שכן. אני מאמין ש... תראו, אנחנו העברנו, קראו לשירות שירות אזרחי. אני הגשתי הסתייגות, ואמרתי, למה אנחנו מוותרים על המילה לאומי לחרדים? אני לא מוכן לוותר, אנחנו נותנים להם מקרבים. ההצעה שלי התקבלה. אני לא יכול להגיד מה הצביעו החרדים, אבל אתם מבינים שהיא מתקבלה בוועדת שקד, מצבנו טוב. הרב אורי, מילים אחרונות, וזה... לחב"ד יש זכויות רבות, אבל שום אדם שמכיר את פעילות חב"ד לא יכפור בכך שהיא תנועה אנטי-ציונית ומיסיונרית. לתנועה אנטי-ציונית ומיסיונרית, מדינת ישראל לא צריכה לתמוך ולתרום את משרתי השירות הלאומי. אני מכיר וכופר. יהודי, הנחת כבר היום תפילין? זה אני הנחתי הזמן. כן. תודה רבה. זו הפנייה שלנו. תודה רבה לך. תודה רבה גם לך. תודה.